הפרקת... שלום חברים, אנחנו ממשיכים בהלכות ברכות. היום אני רוצה לדבר על פטור של הברכות על מה שאני אכל בתוך הסעודה. ההלכה היא שכל המאכלים שנאכלים בתוך סעודה של לחם, אז פטורים מברכה. בטעם הדבר, כתוב בראשונים, רש"י מביא שכיוון שהמאכלים נחשבים תפלים לפת, יש לנו כלל שהכל שהוא עיקר ומו תפילה, עובר אחד לעיקר ומפותר את התפילה. אז המאכלים שנאכלים בסעודה הם בעצם עיקר הסעודה היא הפת, והמאכלים שנאכלים הם מתפלים לפת, הם מלפטים אותה. כמו למשל העוף והאורז ודגים, שכל זה חלק נטפל לעיקר הסעודה שהוא הפת. ולכן יוצא מדי חובה בברכה. גם המשקים ששותים, גם הם הופכים להיות חלק מן הסעודה, מלבד היין. ומה טעם הדבר שגם המשקים? כי גם הם תפילים לפת, כי הדרך היא ששותים בתוך הסעודה כדי שיאפשר את דרך האכילה, לשרות המזון שבמאיו. אבל יין, יש לו חשיבות בפני עצמו, והיין צריך לברך עליו בורא פרי גפן בתוך הסעודה, אלא אם כן ברך עליו בורא פרי הגפן לפני הסעודה, כמו שאנחנו עושים בקידוש. מה הדין כשמסיימים לאכול? מסיימים לאכול ומגישים כוס תה, כוס קפה. אז מסתפק בזה משנה ברורה בסימן קע"ד, שפה כבר לא כל כך שייך להגיד שהשתייה הזאת היא חלק מהשתייה בסעודה שמאפשרת את האכילה, מאפשרת נוחות של האכילה. כי כבר סיימנו לאכול, עכשיו זה ככה, אולי זה בשביל לעזור לעכל אחרי האכילה. מסתפק בזה משנה ברורה מה הדין. הוא מביא מחיי אדם, שבזה צריך לברך ברכה ראשונה, שהכל נהיה מדברו. משנה ברורה אבל מסתפק בזה, ולכן אומר שיברך שהכל נהיה מדברו על דבר אחר. אז דבר מתיקה. שכידוע, מנה אחרונה, שזה לא חלק מהסעודה, אני אוכל איזשהו משהו מתוק בסוף הסעודה, זה לא שייך להגיד שהוא מלפק בבית הפת, ולכן מברכים על זה שהכל, לכן אומר משנה ברורה ש... יברך שהכל על דבר אחר שחייב שהכל, ויפתור בזה את המשקה שהוא רוצה לשתות בסוף הסעודה. פעמים רבות מופיע, וככה משתדלים גם כן, כשיש לנו ספקות, אומרים לאכול את זה בתוך סעודה. יש ספקות פעם בברכה, אז פתרון שמופיע במקומות, לאכול את המאכל הזה בתוך הסעודה, שככה אין צורך לברך עליו כי הוא נפטר בברכה של הלחם. כאן צריך לדעת שצריך להיות באופן כזה שהלחם הוא באמת יש לו חשיבות, והוא נאכל כי רוצים לאכול אותו. אם אדם אוכל רק כדי שהוא יפתור את הדבר שעליו הוא מסתפק, נכנסים כאן לשאלה לא פשוטה. ולכן צריך לאכול באופן כזה שיש לו עניין בלחם. אם הוא בכלל לא רוצה את הלחם ואוכל אותו רק כדי לפתור את המאכל שבו הוא מסתפק, אנחנו נכנסים כאן לשאלה גדולה מעט שהסתפק מהמגן אברהם. טוב, נמשיך בעזרת השם מחר.